החתונה ביקשתי לדחות קצת, ובינתיים חשבתי שאתחזק במדרשה. אסור להגיד בכל רב, אישה תהיה רב, ממש רב. אבל כמו שאומרים, בני אדם עושים תוכניות ואלוקים צוחק. הסקנה הזאת מתחננת שנעזור לה. אין לה אף אחד בעולם שאיכפת לו ממנה. עשית מספיק נזק. כמה חודשים במתרשה ואתם כבר מתעסקות בתורת הנסתר. דרך אגב, את לא צריכה לדאוג, אף אחד לא יודע על זה חוץ ממני. אבל זה אסור, בשום מקום לא כתוב שזה אסור. ומה שנסתר בלב, זה הסוד הכי גדול. מדהים זה שהאישה הזאת הרגה מרוב אהבה. בוקר טוב. מה? בוקר טוב גם לך. אני יכולה לשאול אותך משהו אישי? מה, איך הגרויסי מציע כמוני עוד לא נשוי? מה? מה, את סתם משגעת אותו. אני משנה. חצי חצי. אני משנה. לפעמים הלא נכון הוא הנכון. חולות הזמן את הסוויטה עם הג'קוזי. לא ראיתי. לא הייתי. בסדר, מגע שאין בו כוונה, אין בו עבירה. את יודעת כמה הרבנים היו שמחים לפרק את המדרשה. כשתגדלי, את תביני שאת הקיר לא שוברים עם הראש. אני נראית נורא. יש שני דברים שאני הכי שונא בגוף שלי. הסנטר. אני יודעת את מי רצחה. ראו אותך יוצאת? לא חושבת. שבר כלי.